לוותר לעצמך. דע לך, כל ויתור עצמי כלפי עצמך עולה לך ביוקר מאוד אחר כך. כל ויתור עצמי שאתה חושב שכביכול, אתם יודעים איך אומרים? העצלן עובד כפול. מי שקונה כלים יקרים, כלי עבודה, הוא עובד עם זה, הוא קונה כלים יקרים, קונה פעם אחת. מי שקונה כלים זולים, כל יום קונה כלי. זזז, נשבר המקדח. זזז, פתאום אתה רואה יוצא עשן מהמקדחה. זזז, פתאום, תגיד מה אתה רציני. איך אמרתי לכם פעם, אמרה סקנה אחת, אנחנו לא מספיק עשירים כדי לקנות דברים בזול. הבנתם? מי שקונה בזול, הזול הוא היקר. אתה תקנה, יש מברגים, 12 בשקל. הוא לא פותח, עם כל ה-10, 12, אתה לא פותח בורג אחד. כולם, אתה מסתכל, אתה רואה, מקמת לכל הראש. עכשיו אתה יכול לקחת איזה משיפודים, לשים בזה קבב. זה לא מברג. אבל יש מברג גרמני, וואלה הוא תופס את הבורג, הוא אומר לי, אם אתה לא פתח, אני קורא אותך. אתה עושה ככה, הוא לוקח גם את הקיר ביחד איתו. אתה רואה, מברג, מפלצת, זה מברג. אתה רואה מקדחה, הקיר לא רוצה לזוז, נכנס בפנים, אוכל אותו. מה זה? זה לא איזה אחד סתם ייצר. זה יכול להיות שייצרו את זה בשביל ילדים ככה, אתם יודעים, למשחק. זה לא עבודה. אתה אפילו יכול לראות בתוך הכלי עבודה, יש לך מברגות ומקדחים, אז יש את הירוק ויש את הכחול. הכחול זה, הירוק זה ביתי. תשמע, לצורך הביתי זה יספיק לך. אתה רוצה לעבודה? אל תיקח ירוק אח שלי. אתה צריך את הכחול, ידידי. זה חביבי עוצמה. ואם תתקמצן ותקנה את הירוק, אח שלי, הרבה ירוקים עוד מחכים לך בדרך. ואתה תוציא הרבה ירוקים בדרך. אז מה עשית? טיפשות. קונים פעם אחת משהו טוב ויש לך. לא קנית פעם אחת משהו טוב, תסתבך. תזכרו רבותיי, מי שעצלן או מי שמתקמצן, בסוף משלם פעמיים, עובד פעמיים, במקרה הטוב פעמיים, אם זה לא 10 פעמים. אם זה לא 10 פעמים, מה עשית? מה חסכת? הרווחת משהו? יש תפוח אחד בתוך התפוחים, הוא רקוב. לא חבל עליו, נשאיר אותו פה. אח שלי, זה לא שהרקוב יישאר פה. פתאום אתה רואה דבקויות, כל התפוחים נרכבו. תוציא אותו החוצה. מקרה אחד לא טוב יקלקל לך 10 מקרים טובים, תבין. רע וטוב לא יכולים לשכון ביחד. הגמרא אומרת, אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. כפיפה, יש יודע מה זה כפיפה? סל, כפיפה מצרית. ראיתם פעם אדם יושן יד נחש בתוך סל? רק מישהו אחד יישאר פה, אתם יודעים, רק הנחש. אתה לא תישאר פה. אי אפשר לגור עם נחש בכפיפה אחת. זה לא הולך ביחד. רע וטוב לא הולכים ביחד, נקודה.